שלום רב לכם, ערב טוב. תוכנית באמת מיוחדת היום הזה. אנחנו מציינים כאן 4 שנים למותו של יוסי בנאי. קשה להאמין, אבל כבר 4 שנים מאז שהאיש הזה, שכל כך אהבנו לאהוב, הלך מאיתנו. בשנת 98, לפני 12 שנה, הוא זכה בפרס ישראל, ואז כתבה ועדת הפרס בנימוקיה. אתם מכירים את זה, נימוקי ועדת הפרס. יוסי בנאי מבטא בכישרונותיו, באישיותו, בעולמו היצירתי, את השילוב המיוחד של שחקן, במאי, כותב ואיש הבימה הקלה. בסיפור חייו פוגשים אנו דובר ססגוני של הוויה הישראלית ומייצג נאמן של אמנות הבימה בת שנותינו. הוא ביטא גלריה רחבה של דמויות מהעולם הקלאסי, הוא הוליך אותנו בכישרון, באמנות ובפשטות למחוזות מרתקים, קרובים ורחוקים. חתן פרס ישראל, בשנת היובל למדינת ישראל, יוסי בנאי. זה ברור? לא. או, תפסתם. רבקה מיכאלי, שלום. שלום. גברי בנאי, שלום. שלום. בתוכניות אחרות, משחק האסוציאציות משאירים לסוף. בואו נתחיל עם זה. יוסי בנאי, אסוציאציה ראשונה, רבקה. אני רואה אותו כועס עליי. בייחוד עם התסרוקת הזאת, אז זה הזכיר לי את הימים. כשהילדים היו קטנים, עשינו חזרות לנישואים נוסח גירושין. כמובן שהמטפלת לא הגיעה. חיכיתי, אחרתי. באתי מצוידת עם שניהם. ואז ניסים אמר שהוא לא עושה חזרות עם אנשים לא מקצועיים, שמגיעים עם הילדים שלהם. זה היה ברשפון, חזרתי הביתה, ואמרתי שאני לא רוצה לעבוד איתם יותר אף פעם. ואז בא יוסי לנחם, לבקש, ולהסביר מדוע הכעס שלהם היה באמת לא הוגן כלפיי. וזהו. אז אני זוכרת דווקא את הסצנה הזאת, כי כמעט לא קרה שהתווכחנו. גברי. אני לא יודע מאיפה להתחיל, אבל הזיכרון, אני חושב, החזק ביותר שיש לי זה שלהקת הנחל, שהם באו לבר מצווה שלי, כל להקת הנחל, למסיבה שהייתה בבית של אברהם, אח שלי, וכמתנת בר מצווה הוא לקח אותי איתם עם כל הלהקה, ותבין שאני הרצתי אותם, והחלום שלי היה להיות בלהקת הנחל. ואתה ב-13, בר מצווה. אני ב-13, בר מצווה, ונסעתי, זה היה חופש הגדול, כן, נולדתי ביולי, ואימא שלי הייתה אומרת, תמוז. ונסעתי איתם שבוע שלם, הייתי איתם במסעית, והם הופיעו בכל ההחזויות. גם סחבת קוליסות? גם עזרתי להם לסחוב קוליסות, וחשמל להוריד והכל. אבל זו הייתה חוויה בלתי נשכחת, כילד ממש. אני אזכר בחוויה יותר נחמדה. יאללה. כשהוא הגיע אליי לארוחת צהריים, והייתה לו מומחיות להכין זיתים ממולאים. אתה זוכר? היו לו מין אוסף כזה של זיתים, הוא בא ועמד ככה. במה הם היו ממולאים? מה הוא ממלא אותם? משהו. זיתים. זיתים ממולאים בזיתים. הגדולים היו ממולאים בקטנים. בפלפלים או משהו, אבל היה לו זיתים שהיה אוהב להכין. אנחנו רוצים להתחיל, כמובן שזה בלתי אפשרי להכניס את הכל בשעה. האמת התלבטנו, חלק א', חלק ב', בסוף אמרנו, מה שיכנס, ייכנס. אני וסימון מויז הקטן, השנה היא 1980. יוסי, בסוג של דיאלוג עם ההוא, אתה שוכן במרומים, להיות או לא להיות, זו השאלה, עדיין אנחנו מחכים לתשובה. בבקשה. לפני מספר ימים, כשהייתי שנייה לבד, אני נשבע, אבל ממש שנייה לבד, שמעתי פתאום מישהו קורא לי. מר בנאי. מר בנאי. לומר את האמת, איך ששמעתי את המר לפני הבנאי, הבנתי שמתוק מהביקור הזה כבר לא יצא. מי זה? זיגל? מי זה זיגל? מי זה זיגל? הוא שואל אותי, תראה אדון זיגל, אני בן אדם ששומר מצוות, זה נכון, אבל אין לי שום קשר למשרד הדתות. אני נשבע. אני לא זיגל, אומרים לך, ותפתח את הדלת, מר בנאי. אני לא בבית. את זה תספר לזיגל, לא לי. לא. תגיד לי בבקשה, מה אתה רוצה? תתחיל להרוז, אנחנו זזים. זזים? זזים, זזים. לאיפה זזים? למעלה, להחזיר ציוד. אה, אתה מהמשטרה הצבאית, אז תגיד לך, אתה הבהלת אותי, אתה יודע?
אבל אני הייתי למעלה ברמה לפני שבועיים במילואים, ואני הצרתי את כל הציוד, ואני חתמתי על כל הטפסים, אתה יכול לברר את... כשאני אומר למעלה, מר בניי, כן. אני מתכוון להרבה יותר למעלה ממה שאתה חושב שלמעלה זה למעלה. זאת אומרת? אבוב, תתקפל, באתי לקחת אותך לשמיים. מה? אותי לשמיים? מה זאת אומרת העולם ה... מה זאת אומרת שאני... זהו, נגמר את זה. סניור. לא יכול להיות, אתה טעית במיקוד. שום טעות. טעות. איך, אבוב, אתה מדבר עם מלאך. מלאך? ולא סתם מלאך. עם רחמים אנג'ל. מלאך מורשה. אדונה. אז אל תגיד לי טעות ובוא נזוז. למה שיש לי עוד 4-5 נגלות לעשות היום. שהכנפיים שלי כבר לא מה שהיו. יאללה, תתחיל להתנענע. רק רגע, תגידי, אבל הודעה כזאת לא שולחים לבן אדם כמה ימים קודם? להכין אותו? מה זה, אין הזהרה, התראה, ברירת כנס? מה זה, ככה באים וגוררים? אתה מעכב אותי, חבוב. יאללה, תן גז. מה, אני קרבורטור, תגיד לי? חוץ מזה, תסלח לי, אם אנחנו כבר מדברים, למה דווקא אני, כשיש כל כך הרבה תודה לאל מסביב? אתה לא רוצה לבוא בטובה. לא, אני לא אמרתי דבר כזה, אדון אנג'ל, אבל תבין גם אותי, אני קבעתי פגישות, יש לי סידורים, יש לי, קניתי פייס, תחכו עד יום חמישי. אתה יודע מה, תיקחו מישהו אחר, לא ירגישו בהבדל מה... אבל רוצים אותך באופן מיוחד. למה דווקא אותי? רוצים הצגה, רוצים שתשתתף. אתה צוחק. בחיי אלוהים, משהו בינלאומי. עם תזמורת גדולה ושחקנים ובדרנים, ליגה א'. איפה יש לך שם שחקנים, ליגה א'? עכשיו לכלכת, מר בניי. למה? על כל השחקנים הטובים אצלנו. מי? תיקח את מרלין מונרו. נכון. גרי קופר. נכון. יודי גרלנד. קלאר גייבל זה כלב? לא. אנה מניאן. נכון. ארמסטרונג. אתה צודק. ומקולטום על הירחנו. נכון. ולא מזמן הגיע גם המצחיקן הזה. מי? פיטר סלרס. פיטר סלרס. עשינו במכנסה. אתה יודע, עכשיו כשאתה מדבר, אני נזכר באמת שלפני כמה ימים ירד גשם מבול. אמרתי לך, ליגה א', בוא איתי, כדאי לך. זה הצ'אנס של החיים שלך. בטח. תאמין לי. בוודאי. אתה בא? תתחילו את החזרות, אני אגיע. מתי? אוטוטו. תוך 30, 60, 90 שנה. אוטוטו. אם אתה ככה מדבר, אני רואה שאין עם מי לדבר. אין. ניתן את התפקיד שרצינו לתת לך לצ'רלי צ'רלי. תגיד לי, על איזה תפקיד בכלל מדובר? המלט. המלט? תראה, אם אני... המלט. זה תפקיד טוב, אין מה לדבר. ולהיות או לא להיות, זאת שאלה טובה. אבל אם להיות המלט ולא להיות, אני מעדיף לא להיות המלט ולהיות. גברי, הוא העדיף לא להיות המלט, העדיף להיות עד הסוף. הוא התייחס בציניות לחיים וגם למוות עד הסוף? מה שאני יודע ומה שהצורה של ההתנהגות שלו, אני חושב שכן, הוא די שמר בסוד את כל העניין. הוא די התפייד מחיינו בעצם. פשוט יום בעיר אחד גילינו שהוא איננו. אני חושבת שכאן ההתחשבנות היא עם הרצון העז שלו לשחק את המלט. וזה הדבר שלא הצליח לו. בתיאטרון הרפרטוארי הוא אהב להיות מלכים, שליטים. הוא היה. הוא פשוט היה. הוא היה. וזה לא במקרה. כי הוא היה מאוד דומיננטי. יוסי, יש שחקנים אולי אפילו יותר טובים ממנו, אבל האישיות שלו, הבימתית, הייתה בלתי ניתנת לערעור. הוא היה על הבמה. ברגע שהוא היה, ראית רק את יוסי. ולא משנה מה היה שם, לא ולא משנה באיזה תפקיד, ולא משנה בשום שלב של הקריירה, בכל שלב, כי בסוף הייתה לו הרגשה שהוא אולי קצת... תשמע, הוא לא היה המלט, אתה לא יודע כמה זה רדף אחריו. הוא מת לעשות את התפקיד הזה. וזה הוא לא הספיק. וזה הוא פתר פה. וזה הוא גמר את ההתחשבנות כאן. וזה חוזר לו בכל מיני מוטיבים קטנים. יש הרבה הומור, כי זה מה שיש בטלוויזיה, את התפקידים הרפרטוארים הגדולים, אנחנו לא נראה כאן, מה שאנחנו כן נראה, זה באמת כמה דברים מהקלאסים באמת. הוא המציא, גברי, לגששים, את מערכוני הרדיו, את הקטע המומחה, אבל
בקטע שאנחנו נראה איתך, רבקלה, זה היה, זה גם תולדה בעצם של תרבות הרדיו, המערכון הטלפון, נכון? גם זה, וגם זה שצריך לזכור שאז בשביל לקבל טלפון, אתה חיכית בתור 7 שנים, אלא אם הכרת חבר של מנטש, שהיה... או של אנג'ל, מהמערכון הקודם. שהיה מקורב לשר הדואר דאז, ואצלו הצלחת להשיג. דרך זה השגת טלפונים יותר מהר. או שהיית עושה חיקויים של ישראל ישעיה, או שהיה שר הדואר. שזה היה מומחיות שלך, אם אני זוכר נכון. הוא היה עושה חיקויים דרך אגב? יוסי לא. לא, זה לא היה ככה. לא, הוא היה עושה מדי פעם, הוא היה עושה טיפוסים מיוחדים. כזה שהוא היה עושה את האום מנחמני, אתה זוכר? הוא היה קולט איזה מין... אבל יש לנו קטע נדיר, אנחנו עוד מעט נראה, הוא מלמד את גדי יגיל איך לחכות אותו. אבל קודם כל, כמובן, הטלפון. יוסי, את מסוגלת לעשות את הקול הזה של הצחקוק של המשוגעת שמצלצלת ליוסי בנאי באמצע? יוסי, יוסי, אבל אין את הגבוהים, יגאל. הם ישנם לנצח, רבקלה. אין בונטון יותר. אני חושב שהיא תזכור. הרי זה מסתיים בקטע... באימא שמתקשרת. לא, אתה אח של גדי בנאי. אתה אחות מוסמכת, אז הוא אומר לא, אבל יש לי אח מוס. אני לא יודע אם יש את זה, אני לא חושב שיש את זה פה. הקטע שלנו זה גרסה אחרת, מה שתקראו לטלוויזיה. אני אספר, אח מוס, מה זאת אומרת אח מוס? יש לי אח מוס, מי זה אחיך? וכך הוא מקבל את הטלפון. אז הוא אומר לה גברי. אתה אמור. גברי, גברי, בנאי, מהגשש. נכון, בטח. ככה זה מסתיים. אבל לא בגרסה הטלוויזיונית, בטח. אז תקשיב, בהצגה האחרונה שלהם הם הופיעו, זה היה באוהל. כן. ולקחתי את שייקה ופולי. והוא אמר, יש לי אח מוס, ונכנסתי לבמה. מה זאת אומרת? הבגדים של מים לדוד המלך. אבל אני אומרת גברי בנאי, ואני לא מבינה למה זה כל כך מצחיק. אנשים צורכים. בסדר, זה קצת מצחיק, אבל אני לא מבינה מה אחורי. הם עם הפנים לקהל, הם לא רואים. אנחנו נכנסים מאחור, שייקה, פולי וגברי, נכנסים לבמה, וקהל צורק. עכשיו יוסי אומר שהוא הסתכל לראות אם אולי החנות פתוחה. והיא לא הבינה מה מצחיק, מה הקהל צוחק. זה היה הפתעה. גרסה בכל זאת טיפה מקוצרת בגלל זמן הטלוויזיה. הנה מערכון הטלפון, אחת הקלאסיקות באמת הגדולות ביותר. ובאמת, זה לא בלשון הגזמה, נכון, רבקלה? בכל הזמנים. החוצה שאני לובשת הייתה פיג'אמה. לכי על זה, ריקי. טוב, גבירותיי ורבותיי, הטלפון. איזו המצאה. מכשיר כל כך קטן. אבל כל כך גדול. הטלפון. ההמצאה הכי טלפונית. הטלפון, הוא ממש נולד בשבילנו. להפך, זה אנחנו שנולדנו בשבילו, רבקה, זה הוא שנולד קודם, ורק אנחנו. נכון. תסתכל איך בנוי הראש שלנו, לפי השפופרת. נכון. מצד אחד, אם תשים לב, שמו לנו אוזן, מצד שני, פה. מזל שלא שכחו להדביק לנו גם את הכתף, את רואה? בכדי שהידיים יהיו משוחררות באותו זמן לעשות כל מיני דברים שונים ומשונים. אם אתה רוצה, אתה יכול לסרוג למשל. או לגרד באוזן הפנויה. או לבדוק אם המזכירה הגיעה. או להעיף סתירה. או סתם, למשל, לבקש השכמה. הלו, שלום. אני מבקש את השכמה. מספרך בבקשה. 411-665. באיזו שעה? בשעה 6, בבקשה. ליל מנוחה. ליל מנוחה. הלו, מספרך 411-665? נכון. זה מדברים כאן מהשכמה. נעים מאוד. רציתי רק לוודא. אתה מבודא. ליל מנוחה. ליל מנוחה. הלו, זה מדברים כאן מהשכמה. מהשכמה? כן. למה? אבל אני עכשיו 3, אני הזמנתי 6. כן, אני אבל רציתי רק לוודא שאת בבית ושלא יצאת. אני מבקש לא לצאת, להיות מוכן, ער ודרוך, כי בשש אני מצלצל פונקט על השעון. זהו. ליל מנוחה. הלו, זה מדברים כאן נכון. יש לך שעון, גברתי? כן, כן. למה? אני לא יודע מה השעה. אל תדאג, אני אעיר אותך ב6. יופי. הטלפון. קורה גם לא פעם, במדינתנו הקטנה, החמה והמוקפת, שכל מיני מטרידים, מזיקים וחיות בית אחרות מצלצלות אליך, משמיעות צחוקים ומעשים מגונים אחרים, וזה קורה לך בדרך כלל לפני שאתה רוצה ללכת לישון, לשכב או לנוח, ואז, פתאום. הלו? הלו? כן. שלום. שלום, שלום. זה יוסי בנאי? כן. כעבור עוד רגע. הלו? הלו. כן. שלום. כן, כן. זה יוסי בנאי? כן, כן. לא עוברת עוד שנייה. הלו?
עכשיו אתה מחכה לצלצול הבא, אבל עם כל אדם בראש מוכן לקרב. הנה על אביך ואימך ואחותך הקטנה והמופעת. הלו יוסי, אתה השתגעת? זאת אמא מדברת. הטלפון, גבירותיי ורבותיי, אין כמוהו כמכשיר עסקים. אם אתה איש עסקים צעיר ואתה זקוק באופן דחוף למישהו בחברה מסחרית מסוימת, כל מה שעליך לעשות זה לחייג את המספר הנכון והפקידה הקטנה והנבונה תיתן לך מיד את האיש אותו חיפשת. הלו? שמואל, את שמואל בערבון מוגבל, שלום. שלום, אני רוצה לדבר עם מר שמואל. זה שמואל? הלו, זה שמואל את שמואל בערבון מוגבל? נכון. מה? נכון. מה, סליחה, לא הבנתי. נכון. נכון. תראה את מר שמואל. איזה שמואל? איזה שמואל? איזה שמואל? את שמואל. איזה שמואל? תני לי שמואל א'. הנה נו. שמואל ב' ישנו? הוא יוצא. איוב שמה? הוא הולה. מלאכי מעלה ואיפה? הוא בישיבו. שיר השירים היה אצלכם? הוא היה וחלך למלון המלך שלמה. אז תני לי את דברי הימים. רק רגע, מי רוצה אותו? תהילים. לימים קוסנף. טוב, אבל זה מערכון של יוסי. גם עם הטלפון, הוא גם כתב את זה. כן. כי הוא זיהה את הפוטנציאל שגלום ביחסי אהבה שנאה של הישראלים אז עם הטלפון, עם החוגה. גברי, נשמח. כמה חודשים אחרי קום הטלוויזיה, מזל כוכב לכבוד יוסי בנאי, כולכם, כל האחים, מופיעים כאן ומספרים עליו. אתה זוכר את זה? לא. בבקשה. מה אתה אומר? ילדות קשה בירושלים? ילדות קשה בירושלים? לא, לא הייתה לי ילדות קשה. זאת אומרת, קיבלתי מכות כמו כל ילד בירושלים אז, ותלמיד טוב לא הייתי באופן מיוחד, והיינו משפחה של די הרבה ילדים, אז לא היה גם פינוק באופן יוצא מן הכלל. ואני יודע את כל מה שהוא עבר ואת כל מה שהוא עשה ואת כל השירים שהוא שר, אני יכול לשיר, ושרתי אפילו, בלי בושה, פשוט מתוך אהבה, זה אח שלי. אנחנו גדלנו בבית כזה שהיום קוראים לזה תיאטרון, אווירה תיאטרלית, אבל אז זה היה בית כזה שמח. בית שמח, אבא, סבא בעיקר. בהחלט יש בארץ דבר שנקרא אסכולת יוסי בנאי. לא רק אני לא שחקן, גם יצחק לא שחקן. אם כי בצעירותי שיחקתי, אנחנו כילדים קטנים הסתובבנו תמיד בין הרגליים, ישבנו על המחצלת. והסבא היה מנגן על העוד, ושר, רוקד, ובעיקר הוא היה מומחה בסיפורים. כשיוסי היה עושה חזרות על מונולוגים ודברים כאלה, אז הייתי מחזיק לו את הטקסט ודברים כאלה, באופן אוטומטי הייתי מושפע מזה. הוא התלמיד שלי, אני הייתי הראשון שלקחתי אותו, ועמדתי אותו על במה ולימדתי אותו. לא רק הייתי בלט כמובן כשהייתי קטן, ולא לימדו אותי פסנתר, אבל היינו משפחה, משפחה כזאת בסיסית, עם כל יום שישי קידוש וזה, ולבוא בזמן, בית כנסת, בענייני. כל הארץ מדברת על הנוער כאן בעוז, אך אצלנו זה אחרת, עוזי הוא 100%. השיטה לא חדשה. לא הייתה ילדות קשה. ילדות קשה, ילדות קשה, זה טוב שיש ילדות קשה. ילדות קשה הייתה שם ההצגה הראשונה שעשיתי איתו, רבקלה. נכון. לימים הקליפ הזה, על הפסקול שהוא מכמה שנים טובות קודם, אפשר לשמוע אותו קצת ברקע עדיין, למה דווקא בגן החיות, ההיסטוריה איפה שהיום גן העיר? כאילו חוויה מתקלת דרך הילדים? חירה של הצלם. או שזה פנטזיה שלנו? אתה לא מכיר אותי. הבן שלך יונתן, הבן שלו יובל כאן. הנה יונתן, זה יוני. כן. הוא היום בן 42. זה יובל, משינה, כן. כן. גברי, מה אתה אומר על התמונות שם עם האחים? אני מאוד מרגש, מתי זה? לא, לא, לא. 69, אתה לא זוכר שדיברת על הדבר הזה? תשמע, איך שייקה אופיר היה אומר, עם הזיכרון אין לי בעיה, בעיה שאני שוכח. כן. אסכולת יוסי בנאי, אומר אחיך חיים, נכון? מה זה אסכולת יוסי בנאי? תשמע, יוסי, זה נכון שהתחיל יעקב אגב, באמת כל הסיפור, יעקב הלך לחוג דרמטי ביחד עם נשיאנו החמישי, ואז זה כל הבית נדבק בחיידק הזה, אבל יוסי הוא האיש שפתח את הדלת. הנה התמונות, הנה הקולות.
הנה הילדים רוכבים על הסוסים, וזו ילדות קשה, וזה המופע הראשון שלכם ביחד, רבקלה. אני רוצה לומר לך שאני הייתי בת בית, נספגתי בתקופה הזאת, נספגתי ממש לתוך המשפחה, נכון? נכון. הייתי כל הזמן איתם. הייתי עם אברהם, והייתי עם יעקב, והייתי אצל אליזה, ויצחק, שיבדל לחיים ארוכים, יצחק הוא הראשון שהופעתי איתו ממשפחת בנאי, יצחק השופט, אביהם של אביתר, אורנה ומאיר, וכמובן אפרת. אשתו של יצחק, שמחה, הייתה החברה הכי טובה שלי. יותר מאוחר, זה היה באולפן הילדים בירושלים, יותר מאוחר, גבריו הראשון לבית בנאי שהופעתי איתו, ממש, בשירי אסירים. בבקחוס בירושלים ובעומר קיים. ואחרי זה הכרתי רק את יוסי. ואם אתם מזכירים כבר את הדור השני, אז הדור השלישי, הראשון שבו, הוא גם כן כבר נצר של יוסי. אנחנו קוראים עכשיו שהבן של יובל, אלישה, אלישה, כן. כולו בן 21, יש לו להקה, דור שלישי מיוסי. כן. איך את סופרת? כן. מיוסי הוא אחד, הדור שלכם הוא הראשון, נכון בעצם? כן. יוסי, הדור על הבמה. וכן, הדור השלישי עכשיו, כן. מדהים. כן. גברי, לפני 10 שנים בערך, אתה מרים תוכנית יחיד. כן. נסתכל בהסתכלות שלך, סוף תקופת נתניהו הראשונה, תכף תבין גם למה. זה אקטואלי, זה מאוד אקטואלי, זה הכי אקטואלי. יוסי מביים אותך, בואו נראה את זה. יוסי בנאי כותב ומביים את אחיו גברי מהגשש החיוור. זה כיף. זה כיף בעניין הזה. טוב, אין מה לדבר שאני עושה את זה מפני שהוא אחינו. וזה... אחיך הקטן. כן, אחינו הקטן, ודאי. ואני דוד יוסי. כבר כמה זמן שחברים טובים שלי, אפילו סתם אנשים ברחוב אומרים לי, גברי, אתה נורא מצחיק, למה שלא תלך לכנסת? את הבן שלי הקטן אומר לי, אבא, אתה נורא מצחיק, לך לכנסת, אתה נורא מצחיק. גברי הלך לוועדת קבלה של הכנסת. מצויד בתכונות הדרושות להיות חבר כנסת, ואפילו יותר מזה, 36 שנות ותק כמצחיקן. מה אתה עושה פה? הלכתי לתעניין, איך אפשר להיות חבר כנסת? משהו, נכון, כמה יקצות. תאמין לי, פה יש שקרני, לא בשבילך הדבר הזה. תראה לך את העניבה, אני אסדר. כן ללכת, לא ללכת, צריך כמה עצות. קודם כל, אל תיקח את זה ברצינות ותלך לכנסת, זה הכל. זה העניין. זה העניין. ככה זורקים אותם בבית, חוצר לדבר עם שניים בבת אחת. לי זה אתה לא יכול להיות חבר. אתה צריך טלפונים. אתה אשכנזי, שאל אותי הגבוה? לא אמרתי, אבל אם צריך, אני מוכן להשתכנס, זה למקום. אם אתה לא אשכנזי, אמר הממושקף, אז אתה בטח ספרדי. נכון, אמרתי, אני ספרדי. אתה מקופח. לא אמרתי, אבל אם צריך, אני מוכן להתקפח. אנחנו באים בעצם משכונה כזאת, שאני שומע לא פעם על אנשים שמדברים על כיפוח ומדברים על זה, ושהם... באיזה מקום יש לי איזו הרגשה שהם רוצים להישאר שם. כי מי שרוצה ללכת משם ולעשות דברים אחרים יכול. יכול. גברי, אתה רואה את התמונה הזאת? אני כל כך מסכים עם העניין הזה, דרך אגב, שמה שיוסי אמר עכשיו... יש פה מעבר לזה, יש פה בעצם את התמונה האחרונה ששניכם ביחד שיש לנו בטלוויזיה. וזה לוקח אותנו למקום שבו תמיד נוהגים לומר, עם משפחה וחברים, לא עובדים, לא עושים עסקים. והנה אתם 10 שנים, עבדתם, מה זה עבדתם? אתה מדבר, אני עבדתי, אני. יוסי ביים אותי עוד בצבא בלהקת הנחל, שהייתי בן 18-19, אבל גם 5 תוכניות בגשש מתוך 10. הגשש עשה 2 תוכניות, שייקה אופיר, 2 תוכניות ניסים. תזכיר לנו כמה מההיילייטס, אנחנו נגיע אליהם גם כן תכף, כי אנחנו מגיעים לגשש, ותכף תראה גם תמונות מאוד נדירות. תזכיר לנו את המטבעות הלשון הגדולים שיוסי הכניס לגשש. אתה יודע, לדור שלא ידע את הספר. הכל בחייך, אם זה אף אחד לא קם, אם זה העניין שיקום, אם זה, לא, זה רדיו. כן. הקטע מומחה. זרבובית. זרבובית. כן. תשמע, אין סוף. אין סוף. אני אתחיל לחשוב על משפטים שיוסי אמר. בכל משפט, אם היה אונייה של טיפשים, אתה היית רב חובל. תראו איזה יופי. הנה יוסי יושב, הוא מביים אתכם בתוכנית החמישית שלכם. פאשה יושב מאחורה. נכון. והנה אתם, בבקשה. אנחנו חוזרים שוב פעם כאילו על איזה דבר שכבר... 5 שנים חלפו מאז יצאו הגששים עם תוכנית חדשה. כמעט 30 שנה הם מופיעים ביחד, וגם על התוכנית הזו עבדו למעלה מחצי שנה, מתעכבים בוויכוחים אינסופיים על מילה, לפעמים על אות, בטקסטים שכתב להם יוסי בנאי. ההרכב הזה של שייקה פולי וגברי,
ויוסי בנאי ואברהם דשא פשנל מייסד הלהקה, הוא הרכב של הצלחה מוכחת, גם תיאטרלית וגם כלכלית. בתוכנית החדשה הם מחזירים אלינו כמה דמויות מהעבר, כמו רפי וארון, האסיר והסוער המפורסמים מכלא 6, והדוקטור ליכטיג בר זוהר, דוקטור למחול. רפי, האסיר המשורר, רוצה להופיע בקדם אירוויזיון. השאלה היא, זה לא יותר מדי. לחזור עוד פעם לדמויות. זה טוב? אני לא חושב, אני לא חושב, אני חושב שזה טוב מאוד. אני חושב שזה טוב מאוד, ושאני חושב שזה טוב לתת... אני גם חושב שזה טוב. תראה, חשוב לו גם, לפי דעתי, מה אתה אומר. אם אתה חוזר לדברים או נושאים שכבר אמרת, אתה אומר, אני חוזר עוד פעם. אבל הפעם הנושא הוא אחר לגמרי. הוא לגמרי סיפור אחר. האיש רוצה להופיע בקדם, והוא עומד על אנטנה, והוא עם אקדח ביד, הוא ברח והוא רוצה להתאבד, ומשטרה מסביב, ועניינים וזה וזה, ורצים וקוראים, כל השכנועים לא עזרו, וקוראים לארון. זה נראה לי ארוך, יאללה, מה זה נכון? לא, זה מופס פשוט בכפול, אל תתחיל שייקה בחייך, ולקרוא את זה כאילו שזה טוב, אני מבקש. טוב. להתייחס לזה יפה. 5 שנים זה זמן ארוך ללהקה שמבקשת להתחדש ולשמור על רעננותה. 5 שנים של התלבטויות, בעיקר במציאת טקסטים מתאימים לשלישייה בגובה הרף שהציבו עם השנים. השנים הארוכות גם צמצמו את תחום הדמיון לייצר עבורם סיטואציות, וכמו שאומר יוסי בנאי, אין מילה שהגששים לא השתמשו בה כבר. שידורי הרדיו נשארו מקור לא אכזב לחומרים חדשים. קייק בלילה עם יוסי קייק. שלום לך יוסי כפרה, מה שלומך? טוב, תודה, עם מי אני מדבר? אתה לא מנחש? זאת את, נטלי? לא כפרת, תביא עוד ניחוש. אם את לא נטלי, את בטח סימה. חולה עליך, יוסי, רק שתדע. גם אני חולה עליי. כששומעת הקול שלך, יוסי כפר, החזייה שלי מתפוצצת. זה מרתק, מרתק. תודה, באמת תודה לך. מתח. מתח עליך, יוסי. כשאתה ברדיו, יוסי, אני יושנת בלי פיג'אמה. תמשיכי, תמשיכי. לפני שבועיים מהיום, יוסי מותק, אמרת מילים על אהבה שאני מזדהה עם כל מילה בליינד. אפילו זוכרת מה היו המילים, שאגיד לך, יוסי עיניים? בבקשה, בבקשה. אתה אמרת שלאהוב זה כמו להיות... צנים קצוץ כנף שמחפש בתוך טוסטר חייו הלוהטים את מרגרינת בגרותו הנמסה. את חמאת בגרותו הנמסה. זהו, זכרתם משהו שמורחים. תודה, תודה וכל טוב לך, מזל מאופקים. גם לך כל טוב. וגם לך, פנינה מאשדוד. לילה טוב לך, יוסי כפרה, מבני שחולה עליך. לילה טוב. למה התחתנת עם איזה אחרת? יאללה, ביי. גם יש לנו פה כמה דברים. קודם כל יש לנו מסמך. זה יוסי סייאס. זה יוסי סייאס. יש לנו כאן באמת מסמך, כי באמת לא, הטלוויזיה לא הגיעה כל יום לחזרות של הגשש. נכון. ופשע נקרא שם מאחורה, זה הקטע, ואתם בכלל. וזה מעניין, אני מצחיק מאוד, אבל לא נכנס בכלל. למה זה לא נכנס? אני לא יודע. זה גדול. שאתה חושב על הרדיו, הנה, תרבות הרדיו של אז. תשמע, הוא היה תופר את התפקידים לכם, בהיכרותו אתכם, כל אחד מכם וגם אצלך. כאילו, הוא ידע שזה מיועד, זו כתיבה שהייתה מיועדת אליכם. בוודאי, הוא ידע בדיוק, כשהוא היה כותב לפולי, הוא ראה את פולי, הוא ידע שאין בעיה גם לפולי שיהיה... כי פולי זה קלרשו. קלרשו. ברור. למה הוא יכול להיות קלרשו, אבל הוא יכול גם להיות חמורדכי? הוא עשה ספרדי, מדרת כבוד, נחשו, נחשו עמי, מי פיתה את מי... הוא עשה דמויות... ואתה בלתי עציב. הוא עשה דמויות מדהימות, פולי. זה חכם מימון הבלתי עציב, נכון? אבל זה כבר ניסים אלוני. זה ניסים אלוני, אבל יוסי ביים את זה? לא. יוסי ביים אחר כך שעשינו עם החרבות, כן. רבקלה, יש לנו כאן קטע מאוד מאוד... את אומנית החיקויים. איך יוסי מתייחס לחיקויים שלך? כי הייתה תקופה בניקוי ראש, למשל, שרק אחרי זה חזרת לעבוד איתו. בניקוי ראש בכלל הוא חשב שאני עושה טעות, שאני לא צריכה להיות בקבוצה כל כך גדולה, שלא צריך לעשות רוטציה בין השמות, מי מופיע ראשון, שני, שלישי, עד במעמד אחר, שאת תהיה ראשונה ואחרייך יבואו כל השעה. כן, ממש, כל הכיבודים האלה וזה. תעזוב, זה באמת לא משנה. ולאט לאט הוא אהב את ניקוי ראש. נכון, בפודקאסט של אז אתה היית הכי... גם ניסים אמר לי פעם, וזה אולי הוא צודק, בסתירה יש גבהות רוח. כאילו, מי שמחה? מי שמחה? מה, אתה,
אתה יכול לבקר, אבל אתה לא, לא ראש ממשלה. איך אתה מעז להיות כל כך בטוח? בניקוי ראש לא היינו כל כך בטוחים, אני חושבת שזה היה נכון. גם ניסים לא אהב להעליב. וגם יוסי כזה, כי ירושלמי, אמיתי, לא אהב אלבונות ישירים. וגם לא אהב גסויות. למרות זה... שבלי גסויות קשה לחיות, לא, מילה גסה, אבל זו פרנסה, תסתכל, לא? זה כמו שאמרתי שהוא ביים 5 תוכניות, אנחנו אף פעם לא לאגנו, אנחנו אף פעם לא עשינו צחוק. זאת אומרת, עשינו דמויות של טיפוסים, נגיד ירושלמים, אם זה מועדי ביתר, אם זה חמורדכי, שבת שלום, וכל מיני דמויות ירושלמיות, או בכלל דמויות. אבל זה לא היה נלעג, זה לא היה דמויות... זה הם היו חברתיים ופחות פוליטיים. כן, ואצלנו זה היה מיידי, זה היה אקטואלי. יוסי, עוד פעם, 69, זה מסמך מדהים התוכנית, היא מביים את גדי עגיל, מחכה אותו, את יוסי. אתה רוצה לשאול אותי למה רציתי להיות שחקן? לא עכשיו, בסדר. אתה שומע? נו. רגע אחד, תפסיקו לנגן, רגע אחד. אז תשמע, תעשה לי טובה. עוד פעם אני חוזר על אותו קטע, אני רוצה שתחזור לזה עוד פעם. כשאתה אומר מר, יותר ברור להדגיש את העניין של מר, ואל תשכח את העיניים, בעיקר העיניים קצת יותר סגורה. טוב? בבקשה, להתחיל חבר'ה, בבקשה. מר את יפה, מועץ בגשב, לבוא יומי האחרון, שאצטרך מיד לגשב, אל מקומי שבמרום. לא, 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 בחייך, גדי, כמה אתה רוצה לחזור על זה, נו? נו, מה? עשתים אלף פעם, אני אראה, אני לא צריך לראות לך את הגן, אתה צריך לדעת את זה. היד הימני קצת יותר משוחררת, כזאת, בבקשה, כן? כן. ועוד הפעם, קצת את העיניים. אל תשכח, כן? יותר קטע, כן? בבקשה, עוד הפעם, בבקשה. תביתי רגע פרתי, או חצאית יותר קצרה, חיזרי להיות את הפרה איתך, עשיתי הכרה, עשית בית יפי יפי, רושך, תניחי על כתפי, ובואי ונשכח כעת, איך את נראה, איך את נראה. יפה. אתה יודע מה, אפילו החיקוי הוא חיקוי שבא מהאהבה. נכון. כן. זה לא... להב... איך את הארץ נהדרת מחכה אותו היום? איך על מה? איך החבר'ה שם? איך אסי? אסי היה מחכה אותו היום? אני מניחה שכן, מישהו שיודע... אבל אי אפשר לחכות את יוסי ממש, כי יוסי... שוב פעם, האישיות, השיר. אז כל זה הדברים החיצוניים, ויוסי שמחובר היה קצת כאן, והזיז את הידיים ככה, טיפה. מה הדבר שהכי אהבת לעשות איתו? הדבר שהכי היה לך כיף, מכל הדברים שעשיתם ביחד, ועשיתם הרבה דברים. אני חושבת את גלמידי, מאוד מאוד. גלמידי ורשל. את המורה... בת ציון לגואל וגלמידי לרשל. הנה עוד מטבע לשון, גברי. היינו מדקלמים אז, כל מי שגדל בשנים הם על המערכונים של שבת בבוקר, ברדיו. חבצלת, שיוסי כתב. המורה והתלמיד של ניסים כתב. אנחנו רוצים לראות לכם תמונות מתוך איזושהי... משהו שהטלוויזיה לקחה את הקלה וצייד הפרפרים, עשתה מזה משהו לטלוויזיה, יוסי עם גילה אלמגור, בואו נראה את התמונות, כי זה מראה לנו את יוסי מזווית אחרת, ואחרי זה אני רוצה כמה מילים שלכם על זה. זה אני, יום רביעי, מזג אוויר מצוין, מצוין, רואים את הרקיע השלישי, הרביעי, הדודה שלי שם, בשמיים, יותר גבוה, תופרת מנג'טים, חולצות לבנות, כפתורים. הדודה שלי שם, בשמיים, בעננים הלבנים, האצבעון שלה, שם. אני אתפוס אותך, אני אתפוס, תפסתי. שלום. שלום. תפסת? לא. פרפר? לא. אתה צייד פרפרים? לא. לא, לא. למה? אני נראה כמו צייד פרפרים? לא כל כך? בעצם, כן. רק ביום רביעי. למה?
פרפרים עפים רק ביום רביעי? לא. מה היה כאן בעצם בתפקיד הזה? מה ניסו לעשות כאן? כל יום רביעי. גץ. איך יוסי נכנס לתוך הנעליים של התפקיד הזה? וואה, בקלות. הוא עשה את זה על הבמה קודם. כן, זה מחזה. היו שני מחזות אז, שעולו בעת ובעונה אחת, הקלה והצייד הפרפרים, וברונקס. זה נכון שזה נכתב עבורו הדבר הזה משהו? בוודאי, עבורו ועבור גילה. זה בימות. אף אחד חוץ ממנו לא עשה את זה? לא. לא, לא, לא. נדמה לי, אולי היה ניסיון באיזה בית ספר... למשחק, דרמטי כן. לעשות את זה, אבל לא, איך אפשר לעשות את זה בלי גילה ויוסי? יוסי הפוליטי, מי שמחפש באינטרנט קורא למשל על זה שהוא, על הדבש ועל האוקץ, על נטע הקור נטוע, הוא לא אהב את האדפטציה שהיה מנסה לדבר הזה, הוא גם לא יודע איך להסתכל על הפעילות שלך, למשל, בשנת 99 ושל אשתך. למחסום וואץ', לפחות זה מה שאני קורא, זה נכון דרך אגב הדבר הזה? אני לא פעיל, אבל דפנה אשתי כן, היא פעילה, בהחלט. ב-84, כשאתם מגששים, רצתם בתשדירי התעמולה של המערך. כן. כל אחד, זה גם כן חלק מהתרבות של התקשורת והפוליטיקה הישראלית. מה הוא חשב אז? הוא היה מעורב בזה? הוא ממש לא היה מעורב, אבל אני יודע שביקשו ממנו, הם עשו איזשהו תשדיר, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, שהראו את... את המפעל הגדול של מפאי, של מפלגת העבודה, של מה שהם בנו, את הקיבוצים, וכל הבנייה הזאת של המדינה, ויוסי עשה את הקריינות. וזה היה לתשדירי הבחירות. צריך את זה להזכיר. יוסי עשה קריינות מדהימה לעמוד האש, גם להרבה דברים אחרים. והתהילים. וואו, ואלתרמן. שחבר מאמריקה שביקש במיוחד את יוסי בנאי קורא תהילים, הפכתי את העיר בסוף מצאתי. כן. זה עושה את דרכו כרגע, במטוס נוסעים. יש דבר נורא יפה, זה הישראלי האמיתי. למה הישראלי האמיתי? אני יודע, אני יודע. כי רגע הוא פה, ורגע הוא כאן. בקטע מדהים. הוא בעד הנגד, והוא נגד הבעד. זה מערכון הצבא, הצבאי, איך שאתה רוצה. וזה פשוט... אגב, הצילום הוא מתוך מפגש אומנים ב-1982, ניסיון של הטלוויזיה לחזור למפגש אומנים מיום כיפור, לכבוד שלום הגליל, לבנון הראשונה. אז גם היה כל המתח בין שמאל ימין, זה היה אחרי הבחירות, בגין, פרס, וכך זה נראה. אבל מצד שני, צודקים גם כאלה לפעמים משלום עכשיו, כשהם אומרים שעם כל התנחלות שמקרים, מרחיקים את השלום. שזה אני מסכים עם משלום עכשיו, שההתנחלויות מרחיקות את השלום, ושאסור להקים התנחלויות בטובה 3/4 הכל. אבל אם יוצא לנו כבר לדבר פעם עם אלה משלום עכשיו, אז לא היה מזיק להזכיר להם גם כן כל איזה 15 דקות. אולי הם שכחו, אולי הם לא זוכרים, אולי הם זכרו והספקו לשכוח, אולי הם שכחו שזכרו, הכל יכול להיות, הכל יכול להיות. אז כדאי להזכיר להם, אולי הם לא יודעים שאנחנו, יש לנו זכויות על הארץ הזאת, על כל הארץ כולה. מן הפרט עד היוצר מן הכלל, ואנחנו בו בזכות ולא בחובה. ואלפיים שנות גלות זה 2000 שנות גלות, מאיזה צד שלא תספרו 2000. למה ללכת רחוק? תקחו את המשפט הידוע, ולך ולזרעך נתתי את הארץ הזאת. מה זה? מה זה? זה פרסומת של הגלקל? זה בואו לרקוד איתנו, בנק הפועלים, בואו תקפוץ איתנו. לך תרקוד איתם, 180% ריבית הם לוקחים ממני והם רוצים שאני אקפוץ איתם. זה כתוב! מה, אני המצאתי את זה? זה המצאה שלי? אלא זה כתוב. אם הייתי, אני ממציא, אם הייתי ממציא, הייתי שר בממשלה, זה כתוב. זה לא איזה, צריך רק לדפדף, זה הכל. הצרה היא שאנשים קוראים יותר מדי, שידפדפו. בשביל זה, אם אתם שואלים אותי, לאור המצב החשוך שבו אנחנו נמצאים, אני חושב שרמת הגולן צריכה להיות חלק בלתי נפרד מרמת הגולן, כמו שקרקור היא חלק בלתי נפרד מקרקור, וגוש אמונים צריך להיות חלק בלתי נפרד משלום עכשיו, כמו שהשלום הוא חלק בלתי נפרד מהמלחמה, וכמו שהמבדל הוא חלק בלתי נפרד מהממשלה, וכמו שדש זה חלק בלתי נפרד משיר, וכמו שהשרים הם חלק בלתי נפרד מהכיסאות. אז אם תשירו שיר לשלום,
אל תשכחו כולכם ששתי גדות לירדן זו שלנו, זו גם כן אז אם תשיב אף פעם הוא לא הזדהה פוליטית, בשום צורה. אף פעם לא ראינו אותו ממש אומר, אני בעד הנגד או נגד הבעד. כלומר, זה מה שהיה, זה הכי רחוק שראינו על הבמה. כן, אבל פה ושם ידענו. היה ברור. היה ברור. כן. אנחנו ידענו את הדעות שלו, כן. כי בטח ניסו לגייס אותו, כמו שגייסו אתכם. כן, בוודאי. אבל יוסי לא רצה לעשות פרסומת. גם זה הוא לא עשה, נכון? בוא נגדול איתנו, הוא לא גדל איתנו ולא עם אף אחד, נכון? הוא אף פעם לא עשה שום פרסומת, משום סוג. לא, המון פעמים. עולים חדשים, באשר הם, תמיד, בכל גיל, בכל שלב, כל עלייה, כולם מתים על השיר הזה, עברית קשה שפה. כי כל מי שהגיע לארץ, יודעת מה, גם מי שגדל בארץ, והוא צבר, יודע שעברית קשה שפה, רבקה. הרעיון היה של ניסים אלוני, והוא פנה לדן אלמגור. הוא אמר, אני כל הזמן חושב על אנשים ש... פתאום עוקרים אותם ממקום אחד ומנסים לשתול אותם באדמה לא שלהם. הם הופכים בבת אחת לילדים חסרי שפה. הוא ביקש שיר הזה וזה מה שדן אלמגור הביא וזה מה שהלחין כל כך יפה יאיר רוזנבלום. אני מוכרח לומר... זה שיר כל כך אנטי-ממסדי. סוכנות אמר לא נותן מבטח קודם מביא חתן, זה נכון הדברים האלה? יכולנו בקלות לעשות את זה, ודאי. באמת? יכולנו בקלות לעשות את זה עם מפשס. רוחנו את המואר, ירה, יוני. ונמנענו מזה בשום אופן, כדי שיבינו את האהבה, את האנושיות הזאת שלא לדעת שפה. טעויות העברית נשארו, אבל בלי המבטא המגחך לכאורה. ולכן... גדול. זה יפה. אנשים שעשו את זה אחרינו, ועשו את זה במבטא, חשבתי כמה הם טיפשים. מפספסים את הפואנטה של השיר, של הדבר הנפלא הזה, בואו נראה את זה. אגב, בכמה שנים מאוחר יותר, באיזה תוכנית שותפת שיש לכם בטלוויזיה. לא יודע איזה, אבל תכף תראי, תזהי אולי את. סיבה שעה רוצה יש פה בארץ שבועיים יש חדש עולה עברית ללמוד עוד לא לדעת יש הרבה קשה גם כן אני אולפן ללמוד כיצד זה מה אני כיתה מורה כמה זמן ללמוד אולפן עקיבא מתי בבוקר ארבע שעות אך אם מתקשה שפה גם שפה מתבלבלת אבל אפשר לדבר לאן אני עם אתה גם כן אני עם אתה על כן, אני אמא, השיר הזה, לא יודע אם זה נכנס בהקלטה, את סיפרת שזה, ההקלטה הזאת לכבוד העלייה הגדולה מרוסיה, שימצא באהבה גדולה את השיר הזה, כי בעצם... כל מי שהשתתף בתוכנית היו עולים חדשים ועל עולים חדשים. יוסי כזמר רשם באמת כמה מהדפים הבלתי נשכחים של... רשם עדיין. עדיין, יפה, תודה על התיקון, רבקלה. אבל לפני שנגיע לזה... עוד חוף קטן לעבודה המשותפת של שניכם ביחד. המערכון של בלה, ואיך קוראים לבעלה? שמגיעים לחתונה? המהנדס ושל מהנדס. שמגיעים לחתונה... יש הוא... חנוך לוין, נכון? זהו, זה בדיוק הנקודה. יוסי, לראות את שניכם את עושים את חנוך לוין... לסיבה, למסיבה, זה... סליחה, לתוכנית הרדיו הידועה. ושל יוסף אריה. שלכם בשעה קלה? שלכם בשעה קלה. והוא הביא את חנוך לוין. אני לא הכרתי קודם אישית את חנוך לוין. הוא הביא אותו, הוא יזם, הוא רתם אותו, והוא זה שנתן לנו את המערכון. הוא ברבע אוף, הוא בורקס, את מהנדס ואשת מהנדס. למה המערכון הזה כל כך תפס את כולם עד היום הזה?
מה יש שם? כל דבר שהוא נכון תופס. זה היה נכון לתמיד. כל השוף הפולני, אם תרצה. היומרניות של התחתונות. בדיוק. העניין, תראה, אנחנו עשינו גם כן את המערכון עם החתונה, עם מוחרקה, עם על הרעבתנות של חתונות. ופה זה היה העניין הזה של גם כל הפולניות הזאת. כל ה... כן. האם ידעו שאני אשתו של מהנדס? ובסוף הפואנטה, אחרי 120 שנה, מי יפקיע לקבר של מי? בואו נראה את זה. מה אתה חושב? שלי אין בעיות משלי? הורי יקרה בסדר, הם מכירים אותך, אבל הורי חתן. מאין לי לדעת שהם יודעים שאתה מהנדס ושאני אשת מהנדס. זה ברור שאני מהנדס ואני לא רק מהנדס, אני מהנדס וחברה להנדסה. כן, אבל מניין לי לדעת שהם יודעים את זה? אולי הם חושבים אותה לטכנאי. אך מה, טכנאי? אני מהנדס, אני לא טכנאי, בוודאי. מאין לי לדעת שהם יודעים את זה? אני מנסה להיות ריאלי, אני מנסה להיות מפוקח, אני מנסה לנתח את הדברים בצורה הנדסית. אם הוא לא תורם את הכסף בלה, אם הוא לא תורם את הכסף לבד למען החייל, אם מספיק קמצן ומושחת כדי לא לגרום שמחה לחיילים שלנו ביום שמחתו, אז בוודאי שהוא לא ייתן את האוף, את הרבע אוף. למה שהוא ייתן המנובל אם הוא יכול לתת בורקס, אם הוא יכול להסתפק עם בורקס וקמצן מלוכלך? לכלוך אתה רואה בכל מקום. אני מסתכלת בעיניים של אמא חתן ואני רואה שהיא חושבת שאני לא אשת מהנדס. חיים, אני לא יודעת מה לעשות. היא חושבת אותי לאשת טכנאי או לאשת פקיד. אני חשבתי שהמעיל שלי יגיד שאני אשת מהנדס, אבל מסתבר שהמעיל שלי לא אומר שום טוב, המעיל שלי שותק. הוא בוודאי גם ירצה לתת את רוב הכסף שלו לביתו בכדי שתוכל לראות את הדירה, בוודאי. לא מספיק שהחזירה מתחתנת, היא גם תרצה לקנות ארון קיר. ואנחנו עמוק עמוק באדמה עם הבורקס. אשת טכנאי, היית מעניין. אני לא באתי להנה בשביל בורקס, בלה. אני לא באתי להנה בשביל הבורקס. זאת החתונה הרביעית שלנו החודש, ותמיד המתח הזה יומיים לפני החתונה. למה? מה אנחנו עשינו? למה אנשים מתחתנים ומקצרים לי את החיים? בן אדם מת, אז את יודעת שהוא נפטר ואת נפטרת. בן אדם חולה, את קונה לו בונבון ירה. אבל בן אדם מתחתן, אתה שבור, אתה הרוס, אתה לא אתה. יומיים לפני החתונה, אתה נע ומתלטל בין תקווה למפח נפש, בין אשליות ורודות לבין דיכאון שחור, בין רבע אוף לבין בורקס. וזאת רק ההתחלה. הם ירצו ילד, לא? בוודאי שירצו ילד. ואז ברית מילה. ואז שוב שערות צבא, ושוב קמטים. ואז הילד הזה, התולה, הג'וק, האפס מאופס הזה, שלא יכול לעשות פיפי לבד, יגדל. בטח שהוא יגדל. ואז בר מצווה, נכון? ואז שוב שערות צבא, ושוב קמטים. ולהתחתן הוא לא ירצה בגיל 24 דגנרט, הוא ירצה להתחתן. כולם ירצו, כל אחד רוצה. כולם ירצו, לכולם יהיה מזל טוב, גם בניסוי נוסח גירושין, גם בתוכניות אחרות, גם בתוכניות של הגשש. הוא היה עושה תיקונים והשלמות תוך כדי גם. הוא היה בא לאולם לראות איך קהל מקבל, ואז אומר, לא, אדמון תקן את זה ככה. או שמה שהוא היה עושה, גמרנו, זהו, יצא לדרך. אבל תוכנית בידור, אין דבר כזה סופי. תמיד יש... כן, יש תיקונים בדרך. כן, גם דברים משתנים, ממשלות נופלות, ואתה פתאום מוצא גם... לא, אין דבר כזה, זה שום דבר לא סופי. בקטע של פואנטה, לדעת את הטיימינג של צחוק, כל קומיקאי מתחיל, כל בדרן, כל סטנדאפיסט, הצבאי שראינו כאן, מת למצוא את הנוסחה של הפואנטה, של הטיימינג, נכון רבקלה? את זה בניסוי ותהייה עושים. גם בניסוי וגם ניסיון מאוד מאוד עוזר. או שישר, בום, בינגו. אלבט חזקיהו, עליו השלום, אמר לי, תעשי עם האצבע כך, תלחצי על הפואנטה. ואז אחרי זה תעשי את זה דמיונית. תדמי שאת עושה כך. הייתי עושה כך, וזה עובד. וזה עובד? עד היום? הרבה פעמים, כן. הוא הביא את הזמר הצרפתי לארץ, בעצם הוא לא הביא את הזמר הצרפתי, הזמר הצרפתי היה תמיד, הוא הביא את השנסונים, הוא לקח, אגב, לא רק ברסנס, מי שחוקר ומסתכל, גם ז'אק ברל, גם מוסתקי, גם ברברה. אבל תן לי להגיד לך, זה שהוא עשה ברסנס, אבל לא, אמרתי לך בהתחלה, שהוא היה במאי שלנו בלהקת הנחל. והוא הביא, אז כבמאי, הוא אמנם הביא את נומי פולנו שתביים את הפזמונים, כי הוא אמר, אני לא בפזמונים וזה, אבל הוא הביא את השירים. אז היה חולשה של בת, והסיירים,
עוד כשהיינו קטנות, זה ברסאנס. יחד עם גיגי אלס. הסיירים זה גנסבורג בכלל. כן, סרג' גנסבורג. אבל הוא הביא את השירים האלה. אתם יודעים מה? כי הרבה חבר'ה שגדלו בארץ, על שירי ברסאנס ואחרים, השנסונים הצרפתים של יוסי בנאי, כתוצאה מהשנסונים האלה, רצו למקור. לחפש, נכון. גם ברדיו, גם בחנויות תקליטים, לא היה זה יוטיוב. תשמע, כן? העזה של יוסי במקרה הזה היא כפולה. גם לצאת בתוכנית יחיד, גם בתוכנית יחיד שמבוססת על שירים, וגם פה לדעת שבלהקת הנחל לא נתנו לו לשיר כי הוא זייף. כי הוא זייף. עכשיו, גם אהוד מנור אמר לו את זה פעם עכשיו, בתוכנית. זה נכון, זה נכון, והוא למד לדייק. ויש לו מוסיקליות עצומה, זה מפאניקה כשהוא מזייף. תמיד בגלל פאניקה. בגלל פאניקה אתה הרבה פעמים מאבד קשר. ולאט לאט הוא לימד את עצמו, וכיוון שקולו המיוחד, ודרך ההגשה שלו, הצדיקה את זה שהוא התייחס למה שהוא שר. לא, הוא לא התפעל כמו צלם שמתפעל מהצילום ופחות מהנושא. הוא כיבד כל שיר. זהירות הגורילה היה האלבום הראשון מתוך ערב שירי ברסאנס שהרים יוסי בנאי בסוף שנות ה-60. אמרת בהתחלה, בהקשר אחר, ברגע שהוא נכנס לאולם, האולם מילא. הוא מילא את הבמה, הוא מילא את האולם, והכל הסתכלו אבל עליו. אבל אצלנו הוא שר גם את שיר הצוואה שתרגמה נעמי שמר. כאן זה הכי זה בולט. זה גם ברסאנס. וכאן רואים זה באחד הביצועים היפים, המקורי בעצם, ורואים גם למה כל כך הצליח הערב הזה. בשם כל הקדושים, אני דודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. אהובתי בשם עליון, אל נא נרצח את קופידון, במו ידנו. רבות מדי האהבות, שכבר נבלו בלבבות של ידידינו. על כן בשם כל הקדושים אני דודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. הפירות האסורים אל צנצנות השימורים אל נא תשליכי, הם יאבדו את כל כוחם וצבעיהם וניחוחם אם לא תשגיחי. על כן בשם כל הקדושים אני דודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. על כן אם לך שלומי יקר, ראשך ניחי על הקר, כך או אחרת, שלא כדין ולא כדת, אהובתי תהי לעד, כי את זוכרת. הלא בשם הקדושים אני דודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך, את ידך. לא, אבל לא. נו, רבקלה. זה שאנחנו זוכרים את השירים הללו מילה במילה אחרי כל השנים הללו, זה אומר שזה הוכחה שזה קלאסי. זו המוזיקה הקלאסית. והכתיבה שלו גם. זהו, זו התרבות הקלאסית שלנו היום. אני אומר לך, אף פעם לא החמאתי לי יוסי בחייו, למשל, המכתבים לאימא. המכתבים שלו. כן. באמת, ופתאום שאני קוראת בזה, פתאום מבינה כמה נפלא הוא היה.
כמה נפלא, כמה איש אשכולות, באמת אומן. איזה שיר הכי אהבתם מערב רסנס? תבחרו שיר אחד. אני בחרתי שיר. שיר הפרחח, אתה זוכר גברי, שעושה חשבון עם אלוהים, שבסוף יסלח לו, אך בעצם לא אכפת לי גם אם לא יסלח, מקומי בשול שמור לי, כי אני פרחח. ברור, גדול. טוב, אנחנו בתוכנית נוסטלגיה, והנה יוסי, בתוכנית הנוסטלגיה שלו, אני וסימון ומואז הקטן עם השיר, השיר הגדול מכולם, אני חושב, השיר שהכי מזוהה איתו. חנני ולכן, צריך להגיד. אמין שאני כך לבדי, אני חוזר לסמטות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. אני חוזר אל הצבעים והקולות, אל העיניים התמימות והגדולות. אני חוזר אל השכונה, אל עץ הקוט, אל אפיפון אדום אדום קשור לחוט. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. גברי, גם אתה הכרת את סימון ומויז הקטן? בוודאי. שמות גם נהדרים. כי לימים חזרו אליהם, אתה יודע, בעקבות השיר. בוודאי, אני יודע. כן, הכרנו אותם טוב. הם היו בני בית אצלנו, באמת היו חברים. געגוע לירושלים, יש דבר כזה? אנחנו שבוע של יום ירושלים. ירושלים דאז. כן. ירושלים דאז. לא של היום. אני זוכר בתוכנית של יואב גינאי, הוא הלך איתך בסמטאות שם, בסמטאות ילדותך שם. מה שקרה להם. מה הדבר שניקח איתנו מיוסי? אני הייתי רוצה להגיד משהו ש... שהיא כתבה, שהיא אמרה רבקלה, ואני חושב שהכישרון של יוסי האדיר זה באמת, תראה, הוא לא גמר עממי, יוסי. לא גמר עממי. הוא לא גמר עממי, הוא למד עד כיתה ו'. הסקרנות שלו, יוסי היה סקרן, ויש שני אנשים שהייתי רוצה לתת להם קרדיט, שנתנו את הפוש, זה ניסים אלוני שקנה לו מכונת כתיבה ואמר לו תכתוב, וזה נומי שמר שהוא אמר לה, יש לי רעיון לפזמון, מדינה אחת והמים ים וזה וזה, אז אמרה, יוסי, תכתוב את זה. והוא כתב את השיר בזכותה, כי הוא רצה בעצם שהיא תכתוב. ואז הוא כתב שירים. זה השיר שיקח אותנו לסיום, רבקלה, מה ניקח מאיתנו מיוסי, מכל, הכל, הכל, הכל הדברים. אפשר בכלל להגיד דבר אחד שניקח? אני לא אקח, כי הוא חלק ממני. ממש כך. הוא עוד חי. מילה לסיום, רק יש לנו גם כתובת מייל בשעה טובה לתוכנית הזאת. בכל זאת, הגענו, הגענו, אחרי 300 וכמה תוכניות, הגענו לטכנולוגיה, הנה, כך היה נקודה, את gmail.com, כך נקודה היה את gmail.com. רבקלה מיכאלי, גברי בנאי, כל כך התרגשנו כאן היום. זו הייתה הילדות שלנו כאן שעברה על המסך בשעה האחרונה, והיה כיף. ואחד אלוהינו, אלוהינו. אני מקווה שלא יכעס עלינו שם, למה אני תמיד מפחדת ממנו, עדיין. להתראות. להתראות. מדינה אחת פעמיים ים ואגם, אחד וקדחת גם, שמש אחת עגולה, עם אחד חכם מלא סגולה, כאב ראש אחד ושלוש גלולות, ושישה ימים ושבעה לילות, אחד אלוהינו בארץ. עלייה גדולה מאלפיים שנות גולה, שני חופשות שנתיות ואחת רגילה, יום של ניצחון, יום של מפלה, רגע ביטחון, שלושים ימי מחלה, טרומפלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל, וחצי תריסר אלופים במיל. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים בארץ. עם אחד